הג'וב הטלוויזיוני האחרון של מוקי היה שופט בכוכב הבא. זה המון עבודה. מטומטמת, סדרת הדרמה החדשה של הוט תחזיר את מוקי למסך בתפקיד דרמטי אחרי 3 שנים. הפעם על תקן מנהל בית ספר שמסתבך בצרות. אני אחזור למסדרונות בית ספר. אני עכשיו מנהל, אז זה בסדר. מותר לי לעשן נגיד בחדר וכאלה. שזה מה שחשוב בעצם בבית ספר, אתה יודע, כן. אחרת מה? ללמוד. ואור גדול. משחק זה כמובן הקריירה השנייה של מוקי, שלפני הכל הוא זמר מצליח. הקריירה המוזיקלית שלו התחילה אי שם בתחילת שנות ה-90 עם הרכב שבת סמך, ומשם עבר בתחילת שנות ה-2000 לקריירת סולו. איפה את מרגיש יותר בנוח, על הבמה עם מיקרופון או מול מצלמה? כשהעסק עובד נכון, אז אני מרגיש נוח בכל מקום. ברור שהמוזיקה היא הבית שלי, הבסיס, משם אני בא, במז בשבילי, אתה יודע, החיים. אבל משחק ומול מצלמה זה מגרש משחקים אחר, שאני, נכון שאני פחות מנוסה בו, אבל אני מאוד אוהב אותו. זה להביא דברים אחרים מתוך עצמך. את מטומטמת יצרה בת חן סבג, שגם משחקת את התפקיד הראשי. בת חן הרגישה שלא נותנים לה מספיק תפקידים עם בשר, אז היא יצרה אחד לעצמה. בוא נה, תגיד לי מה, אתה גנוב? את רוצה שאני תלונן למנהל שנגעת בי? אני המנהל. זה. איזשהו שיקול בלהיכנס לפרויקט של מישהו שהוא לא מוכר, או פרויקט שהוא בתחילת דרכו? לא, זה לא מהשיקולים. השיקולים זה או שזה עושה לך את זה, או שזה לא עושה לך את זה. אני ממש מצטער, אני פשוט, אני מבולבל מכל ה... זה בסדר גמור. אסף, נעים מאוד. לפי הסיפורים, כשבת חן הגיעה אליהם עם ההצעה לסדרה, בהוט כל כך התלהבו מהרעיון שכמעט ולא ביקשו תיקונים. מוקי נזכר בהתחלה שלא בביזנס, שהייתה קצת יותר קשה. כל אומן, בכל תחום שהוא עובר את הדברים האלה, ולא, אתה יודע, לא תמיד, רוב הפעמים, בטח לא בהתחלה, זה לא תמיד מצליח. אני יכול לספר למשל שכשבאתי עם האלבום סולו הראשון שלי, שהיה בו את מדברים על שלום, או נדע סוכר, באתי עם זה לחברת תקליטים אחת, לא משנה שמות. באתי ל-ANR, שזה איש התוכן של החברה, לא משנה שמות. באתי אליו עם הסקיצות של השירים, פילוני ואני שעשינו את האלבום, באנו אליו ביחד. שמנו לזה השולחן, הוא חזר אחרי כמה ימים ואמרנו, תשמעו, זה יפה, אבל אין לי מה לעשות עם זה, אני לא יודע מה. תודה לכם על הפנייה. אתה יודע, אני זוכר את התחושה עד היום, את האלבון הצורב של הלא הזה, שהוא לגיטימי דרך אגב, זה בסדר גמור, אבל מבחינתי זה רק הפך, אתה יודע, זה רק הוסיף דלק למנוע של, אני אראה לכם מה זה. ותשמע, בסופו של דבר, יש לי זכות פה לעבוד עם חבורה כל כך מוכשרת של שחקנים, אתה יודע, זה בית ספר בשבילי, לראות אותם עובדים. אין בגדול, בסוף גם משלמים לי על זה, אז בכלל.